בוקר טוב לכל המלכות וכל הנסיכות, מה שלומכן? אני ממש לא אוהבת לראות שידור ישיר מאוטו, אבל היום אין לי ברירה ולכן כך נוהג העולם. זה האוטו שנכבה. כך נוהג העולם ולכן גם אני היום, ככה אני בקוטר זמנים, אז החלטתי שאני עולה לשידור מכל מקום שמתאפשר לי. ובשבוע שעבר אני קיבלתי נו על זה שלא העליתי סרטון. מאוד שמחתי לקבל את הנו הזה, זה אומר שיש צופים. טוב, היום אני רוצה לדבר על כאב. אני מאוד מאוד אשמח אם אתם תכתבו לי למה לדעתכם כואב לנו. ומה ההבדל בין כאב שיניים לכאב לב? כלומר, חוץ מזה שזה פיזי וזה רגשי פסיכולוגי, ואולי גם כאב לב מורגש כמשהו פיזי. אוקיי, אז תחשבו תוך כדי ותכתבו לי מה ההבדל בין כאב שיניים, לא יודעת, כל כאב פיזי, כאב ראש, לבין כאב הלב. ודבר נוסף שאני רוצה שתחשבו ותכתבו לי, אם יש לכם רעיונות, למה כואב לנו? מה כל כך כואב לנו? מה כל כך כואב לנו אם אנחנו נפרדנו ממישהו? אם אנחנו התאכזבנו מחברה? אם אנחנו חשבנו שאנחנו לא מוצלחות? אוקיי, כאלה סוגי כאב אני רוצה שנתייחס אליהם. אז תכתבו לי למה כואב לנו כל כך. ואני בינתיים אני רוצה להתייחס לנקודה הזו שלא פעם העולם מלמד אותנו להתעלם מהכאב. ילד קטן שנפל ובוכה המון פעמים אנחנו נגיד לו לא נורא, לא קרה כלום. אוקיי? ואני חושבת שקרה, אוקיי? אם אני עכשיו ככה מתמודדת עם איזשהו כאב, עוד פעם, של פרידה, של אכזבה מעצמי, אכזבה ממישהו אחר, ויגידו, לא נורא, לא קרה כלום. אל תגידו לי, לא קרה כלום, קרה, אחרת זה לא היה כואב. אז בואו לא נתעלם מכאב ונראה ממה הוא נובע ואיך אנחנו מתמודדים איתו. לפי הפסיכולוגיה היהודית, כואב לנו כשאנחנו מתמודדים עם פער. כלומר, יש לנו פער בין מה שאני רוצה לבין מה שאני ציפיתי שיהיה. בין מה שאני רוצה וציפיתי שיהיה לבין התוצאה שקיבלתי. והפער הזה, אני נורא קשה לי לקבל אותו. והפער הזה הוא גורם לי לכאב. אני רציתי שיאהבו אותי, וגם בדרך מאוד מאוד מסוימת, ואוהבים אותי או בדרך אחרת, או בכלל לא. אני בניתי על חברה שלי, שהיא תהיה חברה שלי ותתמוך בי ותענה לצרכים שלי, והיא לא, אוקיי? ויש שם איזשהו פער שהוא מאוד מאוד כואב לי. עכשיו, המילה הזו פער היא מאוד מאוד מעניינת. אם אנחנו נחליף אותיות, אנחנו נקבל מילה, ברכה לי מילה אפר. אנחנו נקבל אפר. והמילה הזו מסמלת את אחד הפחדים הכי גדולים שלנו. אנחנו מאוד מאוד פוחדים להרגיש אפס. שיטת תעצומות מעמידה את זה ממש במרכז של הגישה הטיפולית שלה. אנחנו פוחדים לא להיות בעלי ערך, כי אז אנחנו מרגישים שאנחנו לא ראויים לאהבה. וזה פחד נוראי, לא להיות מוערכים ולא להיות אהובים. אז מה קורה כשאני מרגישה את הפער הזה? מה קורה כשאני מרגישה אפס, כשאני מרגישה אפר ואפר וכלום? קבלה מציעה תשובה מאוד מעניינת. רב יובל אשרוב מדבר על כך שקיימים דינים. כלומר, 280 דרכים שבהם המחלה יורדת לגוף. כן? הוא מדבר על כך שהמחלה נוצרת בגוף בגלל איזשהו קיבוץ. והקיבוץ הזה הוא עוצר את זרימת אנרגיית החיים, ובכל דת, אני יודעת גם ברפואה מזרחית, כן, מדברים על צ'י, על אנרגיית חיים שזורמת בגוף. למשל, אם אני מקבלת מכה
על היד, אז נוצר שם איזשהו מין נמק כזה, נכון? אחר כך אני מרגישה כאב, אני מרגישה, רואה סימן כחול. אז אותו דבר ברמה נשמתית, יש לנו קיבוצים, איזשהם קיבוצים, נכון? כשהלב כואב אנחנו מרגישים את הקיבוץ הזה, כאילו הוא מצטמצם. כשאנחנו כואבים, אנחנו מצטמצמים, אנחנו מתמצקים, ולמעשה כואב לנו הפער בין אנחנו האמיתיים. כשאנחנו אמיתיים, עוד פעם, אתם יודעות, מכירות את הגישה שלי שאני מלכה, וכל אחת מכן מלכה, אנחנו בנות מלך מלידה שלנו. וכשאני מצטמקת ואני כולי בכאב שלי, זאת לא האמת שלי, לכן זה כואב לי, כי אני באמת שלי. אני צריכה לנשום ככה ברווחה, ואני צריכה להרגיש שאני אדם חופשי, ובאותו רגע שאני נכנסת לעבדות, כן, של הצטמקות, ואני קטנה, ואני מסכנה, ואני קורבן, שם אני חווה את הכאב, אוקיי? אז יש 280 דרכים להתכווץ, ו280 דרכים לחלות, ואנחנו יודעים היום, אני חושבת שהיום אין מישהו שלא מקשר בין הקיבוץ הרגשי הנפשי לבין הכאבים והמחלות בגוף בסופו של דבר. דבר נוסף שאני רוצה להתייחס אליו, שאני יכולה להיפגע בסיטואציה מסוימת, ואז באמת כאילו, היד שלי התכווצה, סתם אני ככה בשביל ההמחשה. והסיטואציה עברה, אבל אני חיה עם היד המכווצת, ואני מוגבלת, אוקיי? אנחנו חיים עם המון קיבוצים בתוך החיים שלנו, כי ככה אני חושבת שאני אשמור על עצמי אם אני אשאר מכווצת, ואני פוגעת באיכות החיים שלי. אני פוגעת ביכולת הרגשית שלי. איך אני אוהב אם אני מכווצת? אם אני עם ידיים כאלה מאחרי הפגיעות, איך אני אחבק איתן? יש לנו צורך לשחרר את הכאב הזה, לשחרר. Okay? עכשיו בואו נדבר על שחרור הכאב. ישנה גישה שאומרת תנו לכאב להיות. תנו לו להיות. ופה אני חוזרת רגע לכאב שיניים. אם אני אתן לכאב שיניים שלי להיות, אני הרי אתחרפן, זה נורא כואב. הדרך הרגילה זה ללכת ולקחת כדור שישתיק את הכאב. וכשכואב כבר באמת אז הולכים לרופא שיניים לטפל בזה. אותו דבר אנחנו עושות עם כאב רגשי שלנו. אם יש לי כאב בלב, אני הולכת ואני מחפשת דרך לסתום אותו. עכשיו, העולם שלנו מציע המון דרכים לסתום את הכאב. אני מאוד אוהבת קניות. אני אישית יוצאת לקניות, ושם באמת, כשאני מרגישה על הפנים, אז אני יוצאת לקניות. והמודעות לכך שיש לי כאב נפשי, ואני מנסה ללכת ולסתום אותו על ידי משהו גשמי, משהו פיזי, אין סיכוי שאני אמלא את החור שבלב, שהוא חור רגשי, חור אנרגטי, חור נפשי, שאני אוכל לדחוף לשם סמלה חדשה, וזה פתאום יעזור לי. שטויות, נכון? עכשיו, אני לא הייתי במודעות הזאת, רק לאחרונה הבנתי את זה. אותו דבר, כשאנחנו כואב לנו בלב, אנחנו הולכים לאכול. נכון? זה דרך מאוד מקובלת, ודרך מאוד נגישה וקלה, וגם פה אני ראיתי שאני ממש מעדרת בזה, כאילו אם לא טוב לי בלב, יש את השוקולד, כן, בין כל הממתקים אני מעדיפה את השוקולד, ובין כל הפחמימות הוא הכי מדבר אליי. אז עוד פעם, זה אבסורד, איך אני יכולה למלא חור פסיכולוגי על ידי אוכל? כמה חפיסות שוקולד אני חייבת לדחוף כדי שזה יתמלא? אין סיכוי, לא קשור. לא קשור, זה כאילו אדם אומר לי, אני צמא, אני צריך מים, ואני אגיד לו, בוא אני אחבק אותך. בסדר, אני מספקת שם איזשהו צורך, אבל זה לא עונה על הצורך האמיתי. וככה למעשה אנחנו מפתחים התמכרויות. כאשר אני הולכת ואני מנסה למלא את הריק הפסיכולוגי, הנה, עינת שואלת איך משחררים את הקיבוצים, אני תכף אתייחס לזה. קניות גם זה מספק ביותר, ברור. לכן, עוד פעם, זה נקרא התמכרות. התמכרות כאשר אני הולכת וחוזרת על אותה התנהגות, פעם אחרי פעם, בתקווה שהיא תענה לי על הצורך שלי, וזה מספיק לאותו רגע. אני יום למחרת כבר צריכה סמלה חדשה. כאילו, מגהצים כדי להשתיק את הכאב שבלב, בלי להתייחס אליו באמת. אוקיי? אז אנחנו לא רוצים להתעלם מהכאב, אנחנו לא רוצות להגיד כאילו, בסדר, לא קרה כלום. קרה.
אז מה עושים? באמת, איך אנחנו משחררים את הכאב, איך אנחנו משחררים את הקיבוצים? לג'ף פוסטר יש גישה מאוד מאוד מעניינת לרגשות. הוא אומר שכל רגש הוא למעשה רגש נייטרלי, ואנחנו כבר מדביקות עליו שיפוטיות, כלומר, את הרגש הזה כדאי להרגיש, את הרגש הזה לא כדאי להרגיש. ואז יש רגשות שאני פשוט לא מסכימה להכניס אותם לתוכי. והוא אומר, תחשבו על רגש כמו ילדים שלכם. דמיינו שאתם נגיד כואב לכם משהו, זה כמו דפיקה בדלת. אתם פותחים את הדלת ועומדים שם רגשות. תחשבו שזה כמו ילדים שלכם ואתם אומרים, לכו מפה, לכו. מה רוצים הרגשות האלה? הם מבקשים להיות. הם מבקשים שתכניסו אותם פנימה בלי להיבהל מזה. כלומר, אוקיי, בא כעס, בסדר, בוא כעס, אני רואה אותך, אתה חלק ממני. אני לא רוצה להתכחש אליך, אני לא מסלקת אותך, לא זורקת אותך. בוא, אתה רוצה להיות חלק ממני, אני מודעת שאתה חלק ממני. בוא נראה מה אני עושה איתך אחר כך. מגיעה אכזבה, מגיע פחד. אוקיי, יש בי פחד. אז מה? יש בי כאב? אז יש בי כאב. כלומר, קודם כל, להגיד זה בסדר. אני חווה כאב, תנו לכאב מקום. ילדה קטנה שבוכה אצלי על הידיים, כי האח הגדול לקח לה את הצעצוע, וכואב לה, ואני אגיד לה, לא קרה כלום. לא נכון, אני רוצה לשמוע, אני מבינה אותך, זה באמת לא נעים, זה באמת כואב. אז קודם כל, תגידו לעצמכם, זה באמת כואב, וזה לגיטימי לחוות את הכאב הזה, זה בסדר. זה בסדר לחוות את הכאב הזה. אני לפני 10 שנים נחשפתי לספר של ניצה סקולניק, שנקרא המס הקטנה, ומתארת ככה בצורה מאוד מאוד אמיצה, היא עברה בילדות אלימות מאוד מאוד קשה, כולל התעללות מינית מאוד מאוד רצינית. ובסופו של דבר היא לא נשברה, ובאמת, אני תוך כדי קריאה נשברתי שם כמה פעמים, ואני הרגשתי שאני חייבת למצוא אותה. ולא יודעת, לראות את האישה הזו, לראות אם היא אמיתית בכלל. ואני מצאתי אותה ואמרתי, אני חייבת לראות אותך. והייתה מאוד מאוד ככה חביבה ונדיבה, ונפגשה איתי, סך הכל כאילו הייתי אולי יותר מ10 שנים, ככה צעירה, ולא יודעת, ילדונת בנפשי. ואחת השאלות שהייתי חייבת לשאול אותה, תגידי לי, איך את מתמודדת עם הפלשבקים? כלומר, כל פעם כשאנחנו חווים טראומה, הנה גם נחמה דינה מכירה אותה, באמת מאוד מאוד מיוחדת, מסכימה. כשאנחנו חווים טראומה, היא מדי פעם חוזרת לנו, כן? בפלשבקים כאלה. אז מה קורה לי? באותו רגע שהיא חוזרת, אני חווה אותה מחדש. תחשבו שמישהו למשל השפיל אתכן. מישהו השפיל אתכן. ואתן באותו רגע הרגשתם את הקיבוץ הזה, הרגשתם את הכאב. הגוף הפריש חומרים כימיים, המוח, הפריש חומרים כימיים לגוף, הייתה איזושהי תגובה, ותוך 90 שניות, תוך 1.5 דקות, הגוף מתנקה מהחומרים הכימיים האלה, והוא מוכן לשחרר את הרגש. אבל אנחנו, איך יכול להיות שאני יכולה לכעוס שבוע שלם? או איך אני יכולה לכאוב חודש שלם? כי מה אנחנו עושות? אנחנו משחזרות. אנחנו בעצמנו מייצרות את הפלשבקים האלה. אנחנו משחזרות את אותה השפלה. אני חובה אותה שוב ושוב ושוב. וזה נקרא רוויקטימיזציה. אני בעצמי פוגעת בי. אני משחזרת את הפגיעה. אז מבחינת המוח, מבחינת הגוף, הוא לא ממש מרגיש את ההבדל של האם פגעו מבחוץ, או שאני משחזרת את זה. הוא חווה את הטראומה מחדש. אני באיזשהו מקום, אני חופרת עם הטראומה הזו. כל עוד אני ממשיכה לחשוב כמה קשה לי, כמה פגעו בי, כמה השפילו אותי, כמה לא העריכו אותי, כמה לא אהבו אותי, אני ממשיכה לפגוע בעצמי. אוקיי? אז עוד פעם, אני יכולה לייצר לעצמי את הפלשבקים האלה. ושאלתי את ניצה, אמרתי, תגידי, הרי הזיכרונות האלה עולים, כן? וחווית דברים, באמת דברים נורא נורא קשים. עכשיו, הייתי חייבת לשמוע את התשובה, כי אני אדם, אני מאמינה שאתן שמות לב, אני מאוד מאוד אמוציונלית, אז גם אצלי, כאילו, אם באים גלים,
כן, של רגשות שליליים, אז כאילו אני פעם לא ידעתי, הייתי מוצפת, לא ידעתי איך להתמודד עם זה, כאילו זה היה נחשול, זה היה שוטף אותי, ואת כל הסביבה זה היה לוקח יחד איתה, כלומר כולם היו סופגים מזה שאני מוצפת. אז שאלתי, מה את עושה שם? והיא אמרה לי משהו שהוא פשוט, לא יודעת, בחוויה שלי זה פשוט שינה לי את החיים, זה לקח לי כמה שנים טובות כדי ליישם את זה, אבל התובנה שהיא נתנה לי, איך לצאת מהקיבוץ הזה, זה פשוט היה, עוד פעם, מהפכני בתפיסה שלי. היא אמרה, תראי, מי שכואבת בפנים, זאת אותה הילדה, שחוותה את הפגיעה, פגיעה קשה, כאילו ברמה של מחיקת אישיות, כאילו לחלוטין. אבל אני היום, אני לא אותה ילדה. אני אישה בוגרת, אני אימא, אני בעלת משפחה, אני בעלת עסק. כלומר, אני היום לא נמצאת באותה חולשה. כשהיינו ילדים, אז היינו רק הילדים. ולמעשה הילד הזה, הילד הפנימי, נשאר איתנו, יושב אצלנו פה בבטן, איפה שכל הפחדים, כל הרגשות, כל הכאבים. ואם אנחנו חווים איזשהו מצב ככה טראומטי ומכאיב, אז הוא מעלה לנו למעלה, אל הלב ואל המוח את הכאבים. אבל אני היום, בת 38, אני כבר היום פיתחתי גם את החלק ההורי, את החלק הבוגר שבי. ומה שניצה לימדה אותי, שהיא יושבת ומדברת עם הילדה הקטנה. היא פשוט מדמיינת שהיא שם איתה, והיא מחזיקה אותה ביד, בדמיון שלה, עם עיניים פתוחות, עם עיניים סגורות, ואומרת, מתוקה, אני פה איתך, ואני לא אתן לאף אחד לפגוע בך. והיא מחבקת את הילדה הפנימית שלה, והיא מנשקת אותה. רינה כותבת פה דברים קשים. היא מחבקת ומנשקת, הנה זה הזמן לתרגל את זה. והיא אומרת, מתוקה, אני אוהבת אותך, ואני לא עוזבת אותך. אני התחלתי לתרגל את זה. אני פשוט התחלתי לתרגל. באותם הרגעים, כשאני הרגשתי כאב, אני הרגשתי שיש שם ילדה קטנה בתוכי. תחשבו, כמו הבת שלכם. מה אתן עושות כשכואב לבת שלכם, או לבן שלכם? אתן מרימות אותו, מאמצות אל ליבכן, מלטפות אותו ומרגיעות אותו, ואתן אומרות, אוקיי, אני פה איתך, אני מבינה שזה כואב, ואתה צודק שזה כואב, זה לא נעים, אבל אתה לא לבד, אוקיי? הילד לא זקוק להחזיק בכאב כי אני מחזיקה בו. ואותו דבר אני יכולה לעשות לי, לילדה הפנימית שלי, שהיא כואבת, שהיא מרגישה שהיא אפס. היא מרגישה את הפער הקשה הזה. היא מרגישה, כן, את הקיבוצים. אז אני שם. ואני היום יכולה לספוג. החלק הבוגר שבי יכול להבין שאוקיי, אז מה? אז מה? שיטת העצומות גם כן ממש ממליצה לתרגל. אם יש לנו רגע של תסכול, של כאב, ממש למחוא כפיים ולהגיד, אז מה? אז מישהו אמר שהוא לא מעריך אותי, אז מה? אני מעריכה את עצמי, אז מה לכל העולם? ממש ככה, אוקיי? זה משהו שהוא ככה גם כן חיבור לחלקים הפנימיים. אז אני רוצה לסכם את כל מה שאמרתי כאן. קודם כל, אם אני חווה את הכאב, להפסיק לחשוב את המחשבות שמכאיבות לי. תפסיקו להמשיך לפגוע בעצמכם. עכשיו, טניה כותבת במפורש, אנחנו לא יכולים לשבת בשקט מחשבתי. רק אנשים שהם ממש מתורגלים במדיטציה, הם יודעים לשמור על ריק מוחלט בלי להכניס שום מחשבה. אבל גם הם נגיד מתמקדים בנשימה או בפרח, כלומר, המוח שלנו זקוק להתמלא במשהו. אם יש לכם מחשבות על כאב, מחשבות שפוגעות בכן, תחליפו את זה במחשבה אחרת. פשוט תחליפו, אל תחשבו על מה שמכאיב לכן. אני לא אומרת להכחיש את הכאב, עוד פעם, הכאב אנחנו חייבות להכניס אותו, לתת לו מקום, הוא רוצה לקבל מקום, הוא רוצה לקבל ריפוי. ואגב, לגבי הריפוי, לפני חצי שנה בערך ככה הסתובב איזשהו סרטון, שדיבר על משמעות הכאב. עוד פעם, אני חוזרת שנייה לכאב בשיניים. אם כואבות לשיניים, זה סימן שאני צריכה ללכת ולטפל במשהו, נכון? שיש שם איזשהו חור, שאני צריכה ללכת ולטפל בו. אותו דבר סימן כאב פסיכולוגי. אם כואב לי באיזשהו מקום, זה סימן שאני צריכה ללכת ולהתייחס לזה. זה ימשיך לכאוב. אלא אם אני הולכת ומתכחשת ועוברת לקניון כדי להשתיק את זה.
אז בסרטון שהסתובב לפני חצי שנה, ועדיין לדעתי הוא מסתובב ככה ברשת, בוואטסאפים, דיברו על סרטנים, כן? סרטנים קטנים נולדים, אז יש להם איזשהו שריון ככה, כי הגוף שלהם מאוד רך, ולאט לאט הגוף גדל, והשריון נהיה קטן. וזה כואב, כואב, תחשבו שאתן צריכות לשים משהו שהוא נוקשה והוא קטן עליכן. ואם אנחנו נלך בדרך הרגילה, אז ניקח תרופה, ושלא יכאב, או אנחנו נלך כן, נגיד לא נורא, כאילו אפשר לסבול את זה, ולא יתרחש השינוי. עכשיו, בטבע, ומהם אנחנו לומדים מה אנחנו אומרים לעשות, בטבע זה סימן שמשהו צריך להשתנות שם. אז הסרטנים הקטנים האלה מוצאים כל אחד לעצמו איזושהי אבן בים, נכנסים למקום בטוח, מקום מוגן, ושם כאילו בלחץ גדול ככה משחררים את השריון הזה, שוברים אותו, ומגדלים שריון חדש שהוא מותאם למימדים החדשים, אחרי שהם צמחו. וככה התהליך הזה הולך וחוזר על עצמו, וככל שהם כואב להם יותר, אז ככה הם גדלים יותר, אוקיי? התהליך הזה ברור, נכון? ופה אני אומרת, תחשבו שאם כואב לכן, יש חלק בתוככן שדורש התייחסות, והוא צומח, נכון? שיניים, עוד פעם, אני מרגישה שאני מדברת היום המון על שיניים, אבל זו איזושהי דוגמה מאוד מאוד ברורה. תינוק שמצמיח שיניים, כואב לו, הוא בוכה, אוקיי? אז דווקא זה משהו שצריך לשמח אותי. אם כואב לי שלא אוהבים אותי, זה אומר שיש לי צורך להרגיש אהובה. את רוצה להרגיש אהובה? תרגישי. למה זה אמור להיות תלוי במישהו חיצוני? את רוצה להרגיש מוערכת? תרגישי, תעריכי את עצמך. את רוצה להרגיש שאת לא אכזבה, שאת הצלחה? תרגישי. אוקיי, תחגגי, תרגישי חופשי. לכן, הקיבוץ לא יכול להשתחרר מבחוץ. הקיבוץ אני משחררת אותו מבפנים. כאשר אני הולכת לחלק הכואב הזה בתוכי. אוי, צפצפתי בטעות. רוצה צפצפי על כל העולם, אוקיי? תמלאי את עצמך מבפנים. אני כל הזמן חוזרת ואומרת לכם לעשות את עבודת המראה כשכואב לי משהו. אני עומדת מול המראה, עומדת, ולא משנה כמה סקיזופרני זה נראה מבחוץ, זה עוזר לי. ואני אומרת, את מתוקה, ואני אוהבת אותך. וכרגע אני יודעת שאת מרגישה שלא הצלחת, זה בסדר. אנחנו יודעים שעשית א' ב' ג' זה היה לא בסדר. אוקיי, בואי נתקן, הכל בסדר. הכל בסדר, עדיין יש לך זכות קיום. עדיין את בת מלך. לא ניתן לפטר מתפקיד של בת מלך. זה מולד, אוקיי? אנחנו נולדנו, נכנסנו עם זה לעולם. אוקיי? אז עוד פעם, נסכם את זה. לא לשחזר את המחשבות שפוגעות בנו. להחליף את זה במחשבה אחרת. לא יודעת, כל דבר אחר, לכו תבשלו, לכו תעשו משהו, לכו תעזרו לאנשים אחרים, כאילו תסיחו את דעתכן, כמו ילד קטן בוכה, אנחנו נחבק, ננשק אותו ונסיח את דעתו, נכון? נביא לו משהו שהוא לא יהיה בתסכול שלו, אותו דבר עם עצמכן, אל תחשבו שאנחנו כאלה גדולות. רגשי אשמה אימהיים, אוקיי, עלתה שאלה, איך אפשר להיפטר מרגשי אשם אימהיים? אני אקדיש לזה סרטון, אני חושבת שזה ראוי לסרטון בפני עצמו, ואנחנו נדבר על זה אולי בשבוע הבא. תודה נחמדינה על שאלה מהממת. תחשבו על כך שכאב בא להצמיח אתכן. יש צורך פנימי נפשי שתמלאו אותו. הכאב מגיע, יופי, בוא תספר למה אתה רוצה להביא, לאיפה אני מקובצת. הכאב מגיע להראות איפה אני מקובצת. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני כל החיים אני אחיה ככה מקובצת, הוא רוצה שאני אשתחרר. והשחרור הוא על ידי התמלאות באהבה. אהבה אינסופית. תחשבו לשנייה אחת שיש, אנחנו בנות לא סתם של איזה מישהו, של מלך, לא סתם מלך, מלכי המלכים, אנחנו הבנות האהובות שלו. הוא מסתכל על כל אחת ואחת בעיניים אוהבות, והוא אומר, איזה יופי, איך הצליח לי איתה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו בלי תנאי. מה אתן חושבות שאתן לא עשיתן איזה משהו והוא הפסיק לאהוב אתכן? זה בסדר, הוא מצפה שתשמרו, יש לנו תרי"ג מצוות, יש לנו ממש דברים כתובים וברורים מה צריך לעשות, איך צריך להתנהג, ואם אני לא התנהגתי, הקדוש ברוך הוא באותה שנייה הפסיק לאהוב אותי.
מצחיק, נכון? אז למה? ואני חלק אלוקא ממעל ממש. אני קדוש ברוך הוא בקטן כזה. למה אני צריכה להפסיק לאהוב אותי? בגלל שעשיתי או לא עשיתי. אנחנו בתהליך, כל החיים הם תהליך של צמיחה וגדילה, ואם כואב לכן, לכו, תבדקו מה כואב שם. תאהבו את עצמכם, תחבקו את עצמכם, תשחררו שם את הקיבוץ, אוקיי? ואני רוצה לאחל לכם, קודם כל שבת שלום. שבת עם מליזוג, זה אומר שבשבת אנחנו מתרפאות, כן? שבשבת אנחנו לא זועקים, לא מתפללים על רפואה, כן? אז כאילו אנחנו, כאילו שאנחנו מרפא אותנו. אנחנו פעם בשבוע יש לנו תהליך ריפוי, תתחברו אליו. תאהבו את עצמכם כפי שאתן. אני חושבת שאתן לא מספיק יפות, שטויות. מספיק יפות. לא מספיק רזות, אתן מספיק יפות. לא מספיק מוצלחות, מספיק, אוקיי? מספיק. אל תהיו בפחד, כי זה מייצר אצלנו את הפער הזה ואת הכאב הזה. הכל מספיק. אנחנו מן הסתם מחר נהיה יותר טובות מעצמנו היום, אבל היום תאהבו את עצמכם, אוקיי? בחיבוק, בליטוף, פנימי, כן? לא לחפש את זה בחוץ. לא מבחוץ מבן אדם, לא מבחוץ מאוכל, מקניות וכו'. תהיו עם עצמכם, למען עצמכם, אוקיי? ואני בהחלט אוהבת את כולכם, אני ממלאת אתכם, באמת אני שולחת לכם מלא אור, מלא חיבוקים, מלא נשיקות, כאילו כל מה שאפשר להעביר ככה בשידור ישיר, ותזכרו, בת מלך עם מלידה עד סוף החיים, אוקיי? תסדרו את הכתר שלכם, צחצחו אותו, ויאללה, להכנות לשבת, וחיבוק גדול לכולכם, ושבוע הבא אנחנו ניפגש עם נושא מרתק נוסף. ביי ביי!